שנייה להתעקע, זה כמו שנחמד, לחשוב קצת, לעשות. אז עמוד 201, עמוד 45. חבר'ה, הערה קטנה, מאוד חשובה בגיאומטריה, אנא מכם, סרטטו סרטוט כמו שצריך. אני לא אומר שזה צריך להיות מאסטרפיס, אבל גם לא יכול להיות שזה יהיה צ'יקמוק. ציור יש לו מטרה, המטרה היא לקבל אינטואיציות נכונות. אני מדגיש אינטואיציות, את הדברים בסוף צריך להוכיח. אני רוצה להזכיר לכם שבמעגל, אחד הדברים שאנחנו עושים, אנחנו מחברים דברים למרכז. אוקיי, בואו נקרא את הדברים. AB משיק למעגל, וזווית רום שווה ל-90 מעלות. לא יודע מה רוצים, תכף אנחנו נראה מה רוצים. בואו נעשה ניתוח גיאומטרי של התרגיל. זה שווה 90 מעלות, בואו נתחיל קצת לעבוד. קודם כל, כמובן, שאם אני אעביר את הקו הזה, אז גם פה תהיה לנו 90 מעלות, וגם פה תהיה לנו 90 מעלות, כי הרדיוס מונח למשיק בנקודת השווה. עוד דבר חשוב שאני רוצה להראות לכם שאני אעשה בו שימוש, יש לנו זווית בין משיק למיתר, ולהזכירכם, היא שווה לזווית ההיקפית הנשענת המיתר מצידו השני. כמובן שאני יכול גם מכאן להסיק מסקנה שאם זאת תהיה הזווית המרכזית שנשענת על המיתר, כמובן שהיא תהיה שווה לשני אלפא. מה דעתכם קודם כל? לגיטימי, נכון? לקשר את המשפטים אחד עם השני. עכשיו, נתחיל לעבוד פה קצת. נקרא לזווית הזאת אלפא, כי זווית בין משיק למיתר, אז אני מרשה לעצמי לקרוא לזאת שני אלפא. אני בסדר עם זה? כולם רואים למה אבל? כי זאת היא מרכזית שנשענת על אותו מיתר. הנה זה בדיוק. זאת היא תהיה לנו 90 מינוס אלפא, גם זאת היא מן הסתם תהיה 90 מינוס אלפא. זה רדיוס, גם זה רדיוס, גם זה רדיוס. הזווית הזאת תהיה לנו 90 פלוס אלפא. אם זאת אלפא וזאת 90 פלוס אלפא, זאת תהיה לנו 90 פחות 2 אלפא. זאת למשל 90, אז החברה הזאת כמה תהיה לנו? 2 אלפא, נהדר. בואו נמשיך לשחק קצת על משחקים. זאת 90 וזאת 2 אלפא, אז כמה זאת? 90 מינוס 2 אלפא. הזווית הזאת והזווית הזאת שוות כי המשולש הזה הוא שווה שוקיים. בואו נעשה תרגיל את זה בצד. הנה, את רואה המשולש הזה יש לך זווית? אז אם זאת 90, וזאת 90 מינוס 2 אלפא, זאת 90. אני אעשה פה חישוב איזה בצד, 180 פחות 90 מינוס 2 אלפא, שיוצא 90 עוד 2 אלפא, ואני צריך לחלק אותם ב-2. אז זאת תהיה לי 45 ועוד אלפא, וזאת תהיה 45 ועוד אלפא. זאת תהיה לנו משתי סיבות, תסתכלו דבר יפה. קודם כל, בגלל שזאת 90, אז היא 45 מינוס אלפא. בנוסף, זאת זווית מרכזית שנשענת על המיתר. זאת זווית בין משיק למיתר, אז היא שווה בדיוק למחצית ממנה. רואים את זה? ואני חושב שחוץ מזאתי, שאני מספר עליה עכשיו, 135 מינוס אלפא, אני יכול להגיד שנרגעתי. נרגעתי כי הצלחתי להניע את כל הזוויות, וזה מה שחשוב. הנעת הזווית מאלפא אחת, all over the place, מה שנקרא, תסתכלו, אין פה נקודה אחת שלא מיקמתי בה את האלפא, והצלחתי לקשר אותו אחד לשני.
זה זמן טוב לראות מה שאלו. ביקשו להראות שזווית DCB, DCB, 45 מינוס אלפא, ועוד זווית ECA, ECA, שואלים האם הם ביחד שוות ל-45 מעלות. לייק. אוקיי. אז זאת הייתה השאלה. כן, שאלות נוספות.